ולפני סיום, התיעוד האקראי בו צולם סגן אלוף שלום אייזנר מכה אזרחים, עורר סערה ציבורית. התקשורת שפתחה את המהדורות עם התיעוד הסנסציוני, מהרה תוך זמן קצר לתת במה לנציגי השלטון, שהסבירו כי מדובר בעשב שוטה, תפוח רקוב, ובכך מתגו את האירוע כמקרה חריג. מדוע התקשורת עושה זאת כאשר מקרה אלימות מצד כוחות הביטחון כלפי מפגינים בשטחים הם דבר שבשגרה? מהתיעוד עולה כי הקצינים הנוספים שהיו במקום לא מנעו מסגן אלוף אייזנר להמשיך ולהקות את הפעילות והפעילים. האם גם אותם קצינים הם עשבים שוטים?